יש מספר אישי ומספר דרכון, יש מספר נעליים, יש מספר חשבון, יש מספר של אביגטה שאיננו מחובר, זה המספר שקיבלת מהבלונדה בבר, אבל יש מספר שפוגע בול, מספר שחוסך בשיחות לחו"ל. מחייגים 012 לכל העולם רק ב-8 אגורות לדקה. כן, 8 אגורות לדקה לכל העולם. אם לא תזכרו איך תחסכו. להצטרפות, כוכבית 2012. 012 סמייל. סתם, כי בא לי לדבר.